כל בן אדם בעולם, כל בן אדם בעולם הוא תלותי. כולנו, ללא יוצא מהכלל. אנחנו כל היום, בלי לשים לב, מפתחים תלותיות. בכל מיני מצבים. אתמול, איפה הייתי? לא היום. פגשתי חבר. שהוא שמע את השיחה שלי. אומר לי, תשמע, זה לא יאומן. אומר, אני הייתי בשבת חתן. החתן, יחד עם כל האורחים, יש את הקייטרינג שהביאו שם על האוכל. החתן, הוא היה חייב את האוכל של אימא שלו. לא, הוא לא יאכל מה שכולם אוכלים, אני אוכל רק מה שאימא שלי תעשה לי. ורק ושהיא תגיש לו. והוא צריך, גם כשהם ישבו בשבת חתן, אימא שלו הייתה צריכה להיות לידו, מול העיניים, שהוא יראה אותה כל הזמן. הקלה ראתה שהבחור צ'יק שלה. גולם, הלו, מה הדבר, מה הדבק הזה? מה יש לך? מה, אתה כל הזמן תגיד לי שאתה רוצה את האוכל של אימא שלך, של אימא שלך, של אימא שלך, של אימא שלך? אתה התחתנת איתי, לא? יאללה, שחרר אימא שלך. ועזב את אביו ואת אמו ודבק באשתו. אם אתה מפתח לי תלותיות באמא שלך, אדוני, איתי אתה לא התחתנת. אז הוא סיפר לי היום, זה סיפור ששמעתי היום, הוא אומר לי, תקשיב, היא במקום קלטה שהוא מחובר כמו אינפוזיה לאמא שלו, היא לא המשיכה איתו. הבית הזה התפרק במקום, היה שם גירושין. אדוני, אדוני, מה זה התלותיות הזאת? אני רוצה גבר בבית. התשובה היא, כולנו מפתחים תלותיות. כל אחד יש לו תלות, אחד באמא שלו, אחד באבא שלו. יש אנשים שמפתחים תלותיות בילדים שלהם. יש אמהות, הבן שלה התחתן. האמא מצלצלת אליו, מה נשמע, מה שלומך? איך אתה מרגיש? אמא, עניתי לך לפני שעה. כבר לפני שעה עניתי לך שאני מרגיש טוב. לא השתנה כלום מלפני שעה. לא באמת, למה התקשרת אליי עוד הפעם? כבר אמרתי לך שהכל בסדר. אמא, את שמה לב שאת חופרת? תגיד לי, איפה אתם שבת? אמא, השבת אנחנו בבית. למה אתם בבית? אמא, שבוע שעבר היינו אצלך בשבת. שבת אנחנו רוצים להיות בבית. לא, לא, תגיד לי אשתך שאתם גם השבת תהיו אצלנו. אבל אמא, אמא, תרגעי, אמא. את במקרה לא שמת לב, אבל אני התחתנתי. אולי תשחררי, אמא, תשחררי קצת. לא, תגיד לי אשתך שאני אמרתי שאתם אצלנו השבת. זה נקרא אמא שמפתחת תלות, היא מחוברת לילדים שלה והיא לא מסוגלת להיות, שחרר, שחרר, הילד התחתן, שחרר, תן לו לחיות את החיים שלו. יש אנשים שמפתחים תלות בעבודה שלהם, עם הבוס בעבודה. יש אנשים שמפתחים תלות בקרית שלהם, בחדר שלהם. הוא לא יכול לישון באף מקום, הוא צריך את הקרית שלו, את המיטה שלו, את החדר שלו. מבקשים ממנו לבוא להתארח במקום. לא, הוא לא יכול, הוא חייב את ה... די, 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 תשתחרר. אנחנו מפתחים כל היום תלותיות, כל היום בלי לשים לב. יש כאלה אנשים שמפתחים תלותיות בסדרות. אתה תראה אותו שעות שהוא צופה בכל מיני תוכניות, ואין, הוא מכור, הם קוראים, הוא מכור לתוכנית הזאת. מה זה המכור הזה? תלותיות. כולנו מפתחים תלותיות. אז מה זה אשת חיל? איך היא נהיית עצמאית? השאלה היא, במי אתה מפתח תלותיות? או בבשר ודם, בגשמי, או בבורא עולם. כולנו תלותיים. השאלה במי?
מי שהוא תלוי בבורא עולם, שהחיים שלו זה הבורא עולם, האמונה, היראת שמיים, הבורא עולם, הוא יהיה משוחרר מכל מי שמסביבו. למה? כי לא אתה החיים שלי, הוא החיים שלי, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. לא את, לא אתה, לא הילדים שלי, לא אף אחד, רק הבורא עולם. זה אשת חיל. מי שמכיר פרק אשת חיל, בסוף הוא כותב שם, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתהלל, זה אשת חיל. היראת שמיים שלה היא מחוברת לבורא עולם. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.